בשיעור הקודם אני הסברתי דין טלטול מן הצד לצורך דבר המותר וטלטול מן הצד לצורך דבר האסור. זאת אומרת כך, אם אני אסביר בקצרה ואני ממשיך הלאה, קודם כל יש לי למשל דבר שהוא מוקצה גמור כמו עפר ויש איזה כלי שמותר להשתמש בו, או ירק, בתוך האפר, בזמנם לא היה להם מקרר. אז האפשרות לשמור על הירקות שיישארו טריים, היו לוקחים אותם, שמים, לוקחים צנון, לפת, מכניסים אותם לתוך אפר לח. הלחות שומרת על הקור ועל הטריות של הירק. עכשיו, בשבת, אני רוצה למשוך את זה. ברגע שאני מושך, אני גורם שהעפר זז. אני מזיז את העפר. והעפר הוא מוקצה. אז כיוון שאני לא מזיז בידיים את העפר, אלא אני מושך את הצנון או את הלפת, והעפר ממילא זז, אז זה נקרא טלטול מן הצד. כיוון שאני לא מזיז את העפר, לא דחפתי את העפר בידיים. וכיוון שאני עושה את זה לצורך הצנון או הלפת, אז זה יהיה מותר. אבל אם אני, המטרה האמיתית שלי היא להשתמש בעפר, יש שם איזה דבר תקוע בתוך העפר, ואני רוצה להוציא אותו כדי שהעפר יהיה לי רך יותר כדי להשתמש בו. כן? נגיד בשימוש שמותר להשתמש, למשל. אני ארצה להשתמש בו. אז כאן זה יהיה טלטול מן הצד לצורך דבר האסור. אז זה יהיה אסור. זו הסיבה שאסור לטלטל את המת בשינוי, ככה נפסק בשולחן ארוך, בסימן שי"א, אחת ההלכות החשובות שיש שם, שאם אני מטלטל את המת ביחד עם דבר המותר, למשל סדין, סדין זה דבר המותר, ואני רוצה לטלטל אותו, לתפוס את הסדין ולטלטל אותו, ולהזיז אותו ממקום למקום. אז ממילא אני אומנם לא מטלטל אותו בידיים, אבל הטלטול הוא לא לצורך הסדין, אלא לצורך המת. אם למשל הייתי צריך להשתמש בסדין, ואני מושך את זה, ואז אני מזיז קצת את המת. אז זה היה לצורך דבר המותר, אבל ברגע שאני עושה את זה לצורך המת, אז קרא, מנצת, זה נקרא טלטול מן הצד לצורך דבר האסור, וזה אסור. הראש שואל, מביא בשם רבנו יהונה, ששואל על זה שאלה מאוד קשה. כתוב בגמרא, אם אדם רוצה לישון על המיטה, ויש על המיטה קש, הקש לפעמים הוא לא מוקצה. יש קש, שהבהמות יכולות לאכול אותו. ויש קש שהוא מיועד להסקה. קש שמיועד להסקה, אין לו שימוש של היתר בשבת, אז הוא מוקצה גמור. עכשיו, יש לי מיטה, ועל המיטה יש קש, ואני רוצה לשכב על המיטה. רש"י מסביר שמדובר במצב כזה שאני רוצה להשתמש בקש. הקש הזה הוא מוקצה. אבל אני לא רוצה לטלטל אותו, אני רוצה לשכב עליו. עכשיו, אם אני אנענע אותו קצת בשכיבה, אז הוא מתרכך. הוא לא יהיה שכבה עבה, לא דוקר, ואז זה ישפר את המצב של השכיבה שלי. הוא נוח לשכב עליו. ככה רש"י מסביר. אז, אז כתוב במשנה, קש שעל גבי המיטה, מנענעו בגופו. מותר לנענע את זה בגוף. עכשיו, הרי לפי פירוש רש"י, למה אני מנענע את הקש הזה? נכון שזה מן הצעד, אני לא מנענע אותו בידיים, אלא באמצעות הגוף, אז זה נקרא טלטול מן הצעד, זה טלטול בשינוי, אבל הרי זה נעשה לצורך השימוש בקש. אז זה טלטול מן הצעד לצורך דבר האסור. אז למה זה מותר? כך מביא הראש בשם רבנו יונה ששועה. הראש מתרץ. אומר הראש חידוש גדול מאוד. אומר הראש שכאן, כשאתה לא מטלטל מן הצד, אלא בגוף, על ידי הגוף, הטלטול מן הצד בא על ידי הגוף, מותר גם לצורך דבר האסור. כל החילוק שחילקנו, טלטול מן הצד, לצורך דבר המותר או לצורך דבר האסור, כשאתה משתמש בידיים, אתה מוציא את הצנון ואתה מזיז את העפר. עכשיו, אמנם לא נגעת בעפר, אבל כל התזוזה של העפר, זה שהעפר התנועע וזז ממקום למקום, זה בא באמצעות הידיים שלך. אז בזה יש הבדל אם זה לצורך דבר המותר או לצורך דבר האסור. אבל כשהטלטול בא, בגוף שלך, הגב שלך, הבטן שלך, הכתף שלך, המרפק שלך, כל שאר האיברים חוץ מהידיים, זה נקרא טלטול בגופו, וטלטול בגופו לא גזרו בו חכמים כלל. זאת אומרת, למרות שאתה מזיז את המוקצה לצורך השימוש במוקצה, אתה רוצה לרכך את הקש. אתה מניע אותו ככה כדי שזה יהיה יתפזר ויהיה נוח לשכב עליו. כיוון שאתה לא עשית את זה בידיים, טלטול בגופו לא אסרו חכמים. ככה מחדש חידוש גדול, אומר הראש. זאת אומרת, לפי דברי הראש, כל פעם יש לי למשל אבן. אבן, ואני רוצה להזיז אותה. שהיא לא תהיה, אם זה מזיק, אז מותר, בלאו הכי. נגיד זה לא מזיק, סתם לא נוח לי, לא רוצה שתהיה פה האבן, יש לי צורך שהבית תהיה מסודר, אני, אז אני דוחף אותה עם הרגל. אז יהיה מותר. או יש לי, מצאתי מטבע, מטבע, זהב, ואני לא רוצה שיקחו לי את זה עד מוצאי שבת, אני דוחף את זה עם הרגל לצד, לאיזה מקום שאף אחד לא יראה. להסתיר את זה יהיה מותר לפי דברי הראש. למה? כי ברגע שאני לא מטלטל בידיים אפילו טלטול מוקצה לצורך המוקצה, לצורך כמובן, אז יהיה מותר. ככה זה דעת הראש. הרן הולק על הראש. הרן מסביר את מה שכתוב קש על גבי המיטה בנענעו בגופו, הוא מסביר לו כמו רש"י. מה רש"י אמר? שהוא רוצה, למה הוא מנענע את הקש? כדי לשכב על הקש. אומר הר"ן, לא, לא מדובר שהוא רוצה לשכב על הקש, הוא רוצה להזיז את הקש כדי שהוא יוכל לשכב על המיטה. אז כאן, כשהוא מנענע אותו בגוף, אז זה טלטול מן הצד לצורך המיטה, דבר המותר. הראש לא רצה להסביר ככה, הראש הלך אחרי רש"י. רש"י אומר שהוא רוצה להשתמש בקש, אז זה לצורך דבר אסור. לכן הראש בא וחילק בין טלטול ביד לטלטול בגופו. אבל הר"ן לא, הר"ן אומר לא כמו רש"י, שבאמת מדובר שהוא רוצה לא להשתמש בקש, אלא להשתמש במיטה. הקש מפריע לו לשכב על המיטה, והוא רוצה להזיז אותו. זה, אז אם הוא מזיז אותו בגופו, אז זה טלטול מן הצד לצורך דבר מותר. מחלוקת הראש והרן. השולחן ערוך פוסק כדעת הראש. אבל חיפשתי בראשונים, כמעט כל הראשונים סוברים כדעת הרן. לדוגמה אני אתן לכם ראייה מהרבה ראשונים, יש סוגיה בגמרא בהמה שיש עליה מסע כבד שהוא מוקצה. הוא מוקצה. עכשיו, לא התירו טלטול אה, מוקצה במקום צער בעלי חיים. יש מחלוקת ראשונים אם הבהמה עצמה נפלה ואתה רוצה להרים אותה, האם התירו להרים את הבהמה משום צער בעלי חיים? זה מחלוקת ראשונים. רוב הראשונים סוברים שאסור, כן? זה מחלוקת. התירו ביטול כלי מהיכנו, כותב הרמב"ן, אבל לא התירו טלטול מוקצה, הריד חולק על הרמב"ן. כן, אני כתבתי בזה באריכות, בחלק כ' שכבר יצא, בסימן ש"ה, שהלכה כדברי האוסרים, שלא התירו טלטול מוקצה משום צער בעלי חיים. עכשיו, אחת הראיות לאסור זה הנושא הזה שלנו, שהבהמה יש עליה מסע שהוא מוקצה. ואתה רוצה להוריד אותו. אז מה כתוב שמה? שמותר על ידי גופו. על ידי גופו. אתה מטלטל, בראש שלך אתה מוריד, אתה לא רוצה, נגיד יש כלים עליה. ואם אתה סתם תדחף אותם, הם ייפלו, הם יישברו. אתה לא רוצה להפסיד אותם. אז אתה דוחף, שם, עושה באיזו צורה. שזה יבוא אל הראש שלך, ומהראש שלך אתה מוריד את זה. אז זה טלטול בגופו. אז כותבים הראשונים, למה מותר משום שזה, משום צער בעלי חיים? למה צריך להגיד צער בעלי חיים? גם בלי צער בעלי חיים תתיר, בגלל שזה טלטול בגופו. לפי הראש מותר טלטול מוקצה בגופו. גם לצורך המוקצה. אז תתיר, בגלל שזה בראש. למה צריך את הטעם של צער בעלי חיים? זה בסוף מסכת שבת, דף קנ"ד, שם יש כמה ראשונים שכותבים משום צער בעלי חיים. הרמב"ן, לעומת זאת, שמה כותב, לא, הרמב"ן כותב כמו הראש. כותב הרמב"ן, שאפילו בלי צער, בפירוש, שאפילו בלי צער בעלי חיים יהיה מותר, למה? כי זה טלטול בגופו שלא גזרו בו חכמים בכלל. אז יש לנו כבר חבר לראש, הרמב"ן. מצד שני, כפי שאמרתי, כל הראשונים שם בסוגיה אומרים שזה משום צער בעלי חיים. הבעיה הגדולה, שגם בשולחן ערוך כותב כך. בשולחן ערוך כותב כך, אני אקריא לכם את הלשון. אין רוכבין על גבי בהמה. ולא נתלים עליה. וכולי. ואם עלה עליה, אדם כבר עלה, ויושב על הבהמה, אפילו במזיד ירד. למה? משום צער בעלי חיים. בן אדם יושב עליה כל השבת, הוא עלה, נגיד לו שאסור לו לרדת, שהוא לא יזיז אותה נגיד, אז מה, אז היא מסכנה, היא תישאר עליה כל השבת, אז משום צער בעלי חיים, אם אדם עלה על גבי בהמה, התירו לו לרדת. ומטעם זה, פורקין מסאוי מעליה. כיצד עושה? מכניס ראשו תחת המסאוי ומסלקו לצד אחר. והוא נופל מאליו, המילים הוא מטעם זה, מה זה מטעם זה? איזה טעם? צער, צער בעלי חיים. הרי לכאורה כאן זה טלטול בגופו. עכשיו, לכאורה לפי זה, זה יהיה סתירה. אם, עכשיו, המקור של השולחן הארוך כאן זה הרמב״ם. אז זה יוצא שגם הרמב״ם יסבור שטלטול בגופו אסור, כמו הר"ן. אז למה מר"ן בסימן ש"א פסק, כדעת הראש, להקל בטלטול בגופו. מרן פסק לגמרי כדעת הראש, תכף אני אקריא לכם את הלשון שלו. אז איך זה לכאורה? אז זה גם סתירה בשולחן ערוך. ודאי שאי אפשר להגיד שזה סתירה בשולחן ערוך. מי שהרגיש בזה וכבר התייחס לזה באריכות, זה הביאור הלכה. המשנה ברורה בביאור הלכה, בסימן ש"ה, סעיף י"ח, הוא מדבר והוא מסביר שהלשון של השולחן הערוך בא מהרמב״ם. ולפי, הוא מדקדק בלשון של הרמב״ם, שבאמת לפי הרמב״ם אפשר להקל גם בלי הטעם של צער בעלי חיים. גם בלי זה. טוב, זה עוד, עוד עניין. אבל בואו תראו, אני אקריא לכם את לשונו של מרן על טלטול בגופו. וטלטול בגופו, אפילו לצורך דבר האסור, מותר, הלקח, קש שעל המיטה, דסתמו מוקצה להעסקה. מנענעו בגופו, מנענעו בגופו, אז רואים שהוא פוסק את דעת הראש. אז לכן יש לנו פה מחלוקת ראשונים, אז נכון שרוב הראשונים חולקים על הראש, אבל כפי שאמרתי כבר, הרמב"ן כן פוסק כמו הראש, וגם הטור, בנו של הראש, פוסק את דעת הראש. החזון איש, יש לו כאן שיטה אחרת. החזונ איש בא ואומר שאין דבר כזה טלטול בגופו. טלטול בגופו זה טלטול מן הצד. זה לא, אין הבדל בין בידו לבין בגופו. אם זה טלטול בשינוי זה טלטול מן הצד. החזונ איש מסביר את דברי הראש, הכוונה של הראש שמה שהוא עושה כשהוא מנענע את הכעש, הוא לא עושה פעולת טלטול. הוא עושה פעולת שכיבה מנענעו בגופו, זאת אומרת שהוא בא לשכב. הפעולה היא פעולת שכיבה וגם בהליכה סובר החזוניש שכל ההיתר יהיה לא לדחוף את זה ככה זה לא נקרא טלטול בגופו זה טלטול מן הצד פעולת הליכה אם אתה הולך ובדרך ההילוך שלך דחפת את המוקצה זה מותר כי מה שעשית זה לא פעולת טלטול אלא פעולת הליכה כך מסביר החזוניש פעולת הליכה, פעולת שכיבה. לפי החזוניש, אם אתה רוצה לבעוט באבן, להזיז אותה הצידה, יהיה אסור. למה? כי זה לא פעולת הליכה, זה פעולת טלטול. החזוניש מביא כמה וכמה, זה חזוניש ארוך, הוא מביא כמה וכמה ראיות מאוד מאוד חזקות לזה. אבל הבעיה היא ש... החזון איש ראה את לשונו של הראש והוא מסביר ככה פשט בראש אבל עטור בנו של הראש חיבר ספר קיצור פסקי הראש. ההונים קוראים לזה הרמזים, הרמזים. הטור הוא הולך בשיטה של הראש ובקיצור פסקי הראש הוא כותב בפירוש לחלק בין גופו לבין ידו רואים בפירוש שאי אפשר להסביר כמו החזוניש. ועוד יותר מזה, הרמב"ן, הרמב"ן בשבת קנ"ד עמוד ב', שהוא מדבר שם על לפרוק את המסע מעל גבי בהמה, הוא כותב בפירוש שטלטול בגופו, בראש שלו, שזה טלטול בגופו, לא אסרו חכמים בכלל. ברמב"ן בשום פנים ואופן אי אפשר להסביר כמו שהסביר החזוניש. עוד יותר מזה, אתם יודעים, החזונ איש מסכים שכל האחרונים הם נגדו. הוא מביא מגן אברהם, הוא מביא... הם, הם נגדו. אבל הוא חולק על האחרונים. אבל מרן הבית יוסף בעצמו, בתחילת סימן ש"ח, הוא כותב כל מיני כללים במוקצה, הוא כותב בפירוש חילוק בין טלטול מן הצד בידו לבין טלטול בגופו. רואים בפירוש, הוא לא, שם אי אפשר להסביר פעולת שכיבה כמו שמסביר החזונ איש. אז מרן לא סובר כך. המערי אבואב שהיה לפני מרן, דור אחד לפני מרן, יש לו חיבור על הטור, גם כן מסביר ככה בפירוש. הרמה, כותב רבי עקיבא ייגר, הרמה על הדין של טלטול בגופו, הוא לא חולק על מרן. אם הוא לא כתב הגהה, הוא לא חולק, אז גם הרמה סובר ככה. מרן ודאי סובר ככה, כמו שאמרתי. ויש לנו את הרמב"ן, שהחזוננישט לא ראה את דבריו, כי זה יצא... יותר מאוחר מכתב יד, אז, אז לפי זה יוצא שאנחנו קיבלנו הוראות מרן ומותר טלטול בגופו. אמנם יש כמה פוסקים מהדור האחרון כמו הרב פיינשטיין ועוד כמה שמחמירים בזה. הם אומרים יש הרבה ראשונים שחולקים, אבל בדבר כזה שהוא גם דה רבנן וגם בפירוש שולחן ערוך ושאי אפשר להסביר אחרת בשולחן ערוך אז אנחנו יכולים להקל בזה, אבל כמובן צריך שזה יהיה צורך, סתם יש לך אבן מתחשק לך לבעוט בה, סתם זה לא, בשום אופן לא, צריך שיהיה לך צורך מסוים, אפילו צורך קל, למה הדבר דומה? כלי שמלאכתו להיתר, כלי שמלאכתו להיתר כוס, מותר לי לטלטל אותה, זה כלי שמלאכתו להיתר, אבל שלא לצורך כלל, סתם. סתם אני רוצה לקחת את הכוס, היא פה, אני רוצה להעביר אותה לפה, אחר כך מפה, לפה, מפה, מפה ככה. זה, זה אסור. שלא לצורך כלל זה כותב בפירוש, השולחן ערוך שזה אסור. זה מחלוקת ראשונים, כך נפסק בשולחן ערוך בסימן ש"ח. אני אקריא לכם אולי את הלשון של השולחן ערוך בפירוש שאסור. סעיף ד', כלי שמלאכתו להיתר מותר לטלטלו אפילו אינו אלא לצורך הכלי שלא יישבר או יגנב אבל שלא לצורך כלל אסור לטלטלו סתם אסור לפי זה אם אדם דן בספר חוט שני של רב ניסים קרליץ אדם הוא יושב לשולחן והוא הם מדברים דברי תורה שרים ומחכים שיביאו עוד או בינתיים עוד לא יביאו מנה הבאה יושבים ככה שעודת שבת ויש מזלג. הוא לוקח את המזלג, שם אותו פה, מעביר אותו לפה. סתם, ודאי זה אסור. אבל אם בבן אדם יש אנשים שהם לא מסוגלים בלי תעסוקה, חייבים להעסיק את עצמם, לעשות משהו עם הידיים. הם אומרים, אני עצבני בלי זה, אני עצבני, אני לא יכול, קשה לי. אם באמת הבן אדם, פסיכולוגית זה משפיע עליו, אז זה באמת יהיה, זה נקרא לצורך. לא צריך שיהיה צורך גדול, אפילו צורך קל. זה נקרא העיקר שיהיה צורך. עכשיו גם פה בטלטול בגופו כמובן, למרות שהלשון של הראש שלא גזרו כלל, אבל זה לא יהיה עדיף על כלי שמלאכתו להיתר. לכן צריך שיהיה צורך, לא סתם. צורך, צורך, אפילו צורך קל, יהיה מותר טלטול בגופו, כי קיבלנו הוראות מרן. אפילו לצורך האיסור, הנה השולחן אמרו שלא יישבר, שלא יגנב, דברים כאלו, <תקפור> כמו, כמו בדין כלי שמלאכתו להיתר. כן, אפילו מוקצה מחמת גופו, מדובר פה על מוקצה מחמת גופו, קש, שהוא עומד להעסקיו, עדיין, רק על מוקצה מחמת גופו. כן, אז לכן זה יהיה מותר. עכשיו, יש פה, מתוך זה אנחנו יכולים ללמוד עוד הלכה מאוד חשובה. שימו לב, אני אמרתי בשיעור הקודם, שטלטול מן הצד של המוקצה לצורך מקומו, זה נקרא לצורך דבר המותר. למשל, יש עצמות וקליפות על השולחן שהם לא ראויים למאכל בעלי חיים. אם הם ראויים למאכל בעלי חיים, הם לא מוקצה. אבל אם הם לא ראויים למאכל בעלי חיים, הם מוקצה גמור. כן? הם מוקצה גמור. אז אסור... למשל, אני רוצה לקחת איזה מגב או סכין ולדחוף אותם. או יש קליפות על הרצפה שלא ראויים למאכל בעלי חיים. אני רוצה לטאטא אותם. אז סתם ככה זה יהיה טלטול מן הצד לצורך דבר האסור. אבל אם המטרה שלי היא להשתמש במקום, השולחן, אני רוצה להשתמש בו. או במקום שהוא מונח עליו, אני לא יכול לנער אותם לרצפה, כי אז אני לא יכול ללכת, אני לא יכול לדרוך על הרצפה. יש לי צורך של שימוש במקום שהשולחן מונח, או לעבור במקום שה, שהקליפות מפוזרות על הרצפה, אז זה נקרא צורך מקומו. השולחן ערוך פוסק בסימן שח, סעיף כז, שלצורך מקומו מותר. השולחן ארוך חוזר על ההלכה הזאת לגבי מת. מת הוא מוקצה מחמת גופו. אדם גר בבית, בית קטן, ויש שם מת. ויש לו משפחה וכולם, ואין מקום בבית, אי אפשר. אז הוא רוצה להוציא את המת לאיזה מקום צדדי, כדי שהוא יוכל להשתמש בבית, שהוא יוכל להישאר בבית. כן? אז זה צורך מקומו. עכשיו הוא מוציא את המת לא בידיים אלא באמצעות למשל יש שם איזה סדין והוא מעביר אותו ככה נדחף על ידי הסדין עד שהוא מעביר אותו למקום אחר אז פוסק השולחן ערוך שזה מותר אני אקריא לכם את הלשון אם צריך למקום המת או לדבר שהמת מונח עליו מותר יש זאת אומרת המת מונח על מיטה, ומישהו רוצה לישון על המית אין מיטות בבית מישהו רוצה לישון עליה מותר לטלטלו מן הצד, דהיינו שהופכו ממיתה למיתה, כיוון דלצורך דבר המותר הוא... זה נקרא צורך דבר המותר. עכשיו, מה יהיה הדין לצורך שימוש בדבר המותר? האם גם כן יהיה מותר או לא? אני אסביר את השאלה. בכלי שמלאכתו לאיסור בגזרת כלים, למשל, סיר. סיר הוא כלי שמלאכתו לאיסור, כן? כי רוב ועיקר השימוש של הסיר זה למוקצה, לבישול. לאיסור, זאת אומרת לבישול, כן? אני רוצה להשתמש בו, להשים בתוכו פירות או עוגות. או שיש סיר על הכיסא, ואני רוצה לשבת על הכיסא, אז זה מותר. זאת אומרת כך, אם אני רוצה להשים בתוכו דברים, להשתמש בו, זה נקרא צורך גופו. צורך גופו, פירוש המילים צורך גופו, זה צורך השימוש בגופו. אם אני רוצה להוציא אותו מעל הכיסא כדי לשבת על הכיסא, זה נקרא צורך מקומו. או צורך גופו, או צורך מקומו מותר. כן? זאת אומרת שימוש בגופו. שימוש בגופו מותר. עכשיו, מה יותר חמור? צורך גופו או צורך מקומו? מרן הבית יוסף בתחילת סימן ש"ח כותב שצורך מקומו יותר חמור. שאם אנחנו מתירים באיזה דבר צורך מקומו, בוודאי שצריך להתיר בצורך גופו. מרן כותב שככה משמע בגמרא. כנראה הכוונה של מרן, בגמרא כתוב שבהתחלה שעשו גזירת כלים, אסרו את כל הכלים. ואומרת הגמרא בשם אבאייה, שבהתחלה התירו צורך גופו, ואחר כך התירו צורך מקומו. אז אנחנו רואים שצורך גופו יותר קל מצורך מקומו. בא פרי מגדים. וכותב פה דבר מאוד הגיוני. הנה אתה רואה שהתירו טלטול מן הצד, כמו שאמרתי על הקליפות, שאתה צריך להשתמש במקום. אז אם צורך מקומו מותר, כל שכן, אם אתה רוצה להשתמש במוקצה, כמו קש על המיטה, אתה רוצה לטלטל מן הצד, לטלטל את זה נגיד עם מקל, כדי לסדר את הקש, אתה מסדר אותו עם מקל. כדי לשכב עליו, כן? אתה רוצה להשתמש בגופו. אז אם כשאתה רוצה להשתמש במקום שלו, יתירו לך שאתה רוצה להשתמש בגופו, כל שכן שיתירו. כך כותב הפרי מגדים. כך כותב גם בספר בית מאיר. הוא לא כותב כל שכן, אבל הוא כותב שאם צורך מקומו מותר, גם צורך גופו. לעומת זאת, בעל התניא, בכמה מקומות, שולחן ארוך, הגאון רבי זלמן, בעל התניא, הוא כותב צורך מקומו מותר, צורך גופו אסור. לכאורה צריך להבין, אם אתה מתיר צורך מקומו, צורך מקומו אז זה יותר קל. אבל האמת, לפי מה שאמרתי לכם, אנחנו צריכים להצדיק את בעל התניא. למה? כי מרן השולחן ערוך, למה הוא התיר לנענע את הקש שעל המיטה? כי זה טלטול בגופו. למה? תגיד, בגלל שאתה רוצה להשתמש בקש, צורך גופו מותר טלטול מן הצד, אפילו לצורך המוקצה. כן? כי זה צורך גופו. למה מרן היה צריך להשתמש גם הראש? למה הם היו צריכים להשתמש בנימוק של צורך, של טלטול בגופו? יכלו להשתמש בנימוק של צורך דבר העסוק, שזה צורך להשתמש בגופו? כל שכן, מצורך מקומו. אתה רואה שמרן, זה ראייה ניצחת, שמרן לשולחן ערוך מחמיר כשאתה רוצה להשתמש, אפילו שזה שימוש שמותר, לשכב על המוקצה, מה הבעיה? זה צורך גופו. בכל זאת מרן לא השתמש בזה שזה צורך גופו. מרן השתמש בנימוק שזה טלטול בגופו, כמו שאמרתי, כמו לבעוט במוקצה, אז יהיה מותר. אז גם פה אותו הדבר. אז רואים שמרן לא מתיר לצורך גופו. באמת, מי שיסתכל במגן אברהם בסוף סימן שי"א, הוא מקשה את זה על מרן. הוא מקשה על מרן, אתה מתיר לצורך, לצורך מקומו ואתה אוסר לצורך גופו. הלשון של המגן אברהם שמה לא ברור כל כך. הספר תוספת שבת לא מסביר כמו שאמרתי לכם במגן אברהם. אבל המחצית השקל והלבושי שרד, ככה מסבירים, כמו שאני אמרתי, שהמגן אברהם באמת תמה על דברי מרן, ולכן גם הפרי מגדים בא ואומר, כל שכן, אבל הגאון רבי זלמן סובר לא, מרן מתיר דווקא לצורך מקומו, אבל לא לצורך גופו. לכאורה, למה זה לא כל שכן? בסברה אפשר להסביר את זה יפה מאוד. בכלים... אז כשאת, אם, אם אתה משתמש בגופו, זאת אומרת יש לך צורך לשימוש בגוף הכלי, בעצם השימוש הזה, שימוש המותר, אז אתה מראה שמבחינתך כרגע הוא כלי של היתר. מה שאין כן כשאתה רוצה להשתמש בכיסא, ואתה רק מטלטל את הכלי, בלי שימוש בכלי זה יותר חמור, כן? ההיגיון אומר שבגזירת כלים צורך גופו יותר קל מצורך מקומו, כי צורך גופו זה כאילו אתה מפקיע את השם מוקצה ממנו, אתה משתמש בו שימוש המותר. מה שאין כן במוקצה גם הוא שהוא נשאר מוקצה, אז אם אתה רק מעביר אותו בטלטול מן הצד, אז זה יותר הגיוני להקל מאשר לטלטל אותו טלטול מן הצד כדי להשתמש בו ממש. כאן זה יהיה בדיוק הפוך, השימוש הוא יותר גרוע. ככה אני חושב שמסברה אפשר להסביר את השיטה של בעל התניא לפי, איך שאמרתי, שבשולחן ערוך מוכח כדבריו. עכשיו נעבור לנושא של טלטול ברגליים. יש, יש בגמרא בשבת, אומרת הגמרא, זה משנה, עושה בו שביל ברגליו בכניס, בכניסתו וביציאתו. אז אומר רש"י, דרך הליכתו. דרך ההליכה, יש מוקצה, הוא מפריע לך בהליכה, מותר לך ללכת ואתה דוחף את המוקצה. כותבים גדולי האחרונים, התוספת שבת, בעל התניא, רבי עקיבא איגר ועוד הרבה אחרונים כותבים, שמה שכתוב דרך הליכתו, דיברו בהווה, בדרך כלל זה ככה, אבל אפילו אם זה לא דרך הליכתו, יהיה מותר. כמו הדוגמה שנתתי, יש לך אבן ואתה רוצה לדחוף אותה ברגל. או מצאת מציאה, מצאת מטבע זהב, או איזה כלי יקר מאוד מאוד, והוא מוקצה. אז אתה דוחף אותו עם הרגל לצד, למקום שאף אחד לא יראה, כדי שתוכל לקחת את זה אחרי השבת. אז המשנה ברורה מתיר. אפילו שזה לא דרך הליכתו, למה? כי טלטול ברגל נקרא טלטול לצורך, טלטול, סליחה, טלטול בגופו. כל דבר שזה לא ביד, אפילו המרפק, שזה חלק מהיד, זה נקרא טלטול בגופו. אז ממילא גם ברגל לא צריך שיהיה דרך הליכתו. החזוני שהזכרתי קודם, הוא לא סובר כך. לפי שיטתו, איך שאמרתי קודם, את השיטה שלו, שהוא אומר שצריך שיהיה פעולת הליכה, אם זה לא פעולת הליכה, יהיה אסור. והחזוניש מביא ראיות. כמה ראיות לשיטתו. הגאון, הרב שלמה זלמן אוירבך, בתשובה בספר מנחת שלמה, חלק א', סימן י"ד, הוא מביא את החזוניש, והוא דוחה את הראיות שלו, יפה מאוד, נפלא. גאונות עצומה, הוא דוחה את הראיות שלו אחת לאחת. ומצד שני, הוא מביא ראיות להתיר אחת לאחת. אותו דבר בשו"ת שבט הלוי, הרב ווזנר, גם. אבא שלי גם כן לא נכנס לסברה, אלא הוא מביא הרבה פוסקים שסוברים שלא כמו החזון איש. בחזון עובדיה, מביא הרבה פוסקים לא כמו החזון איש. בכל אופן, אבל הרב שלמה דמאן אוירבך מעריך לנתח את הסוגיות ראייה אחרי ראייה. אחת הראיות של החזוניש זה סנדל שנקרע, אסור לטלטל אותו ברגל. כתוב בפירוש שאסור לטלטל אותו, נקרע רצועה מעליו, אסור לטלטל אותו ברגל. אז אתה רואה שאפילו שזה טלטול בגופו, אסרו, <אז> ככה רואים. לא, לא משום גזירה, אתה רואה שגם במקום שאין חשש גזירה, אתה רואה שאסור. בא הרב אויירבך ואומר, זה לא ראייה משם. למה? סנדל, איך מטלטלים סנדל? ברגל. זה דרך טלטולו בכך. אבל לדחוף מוקצה, לבעוט באבן למשל, וכיוצא בזה, אז יהיה מותר. כך טוען הרב אויירבך. ככה הוא דוחה את הראייה הזאת. ובכן, כפי שכבר אמרתי, לפי מה שאנחנו רואים גם כן בדברי מרן על כל הנושא של טלטול בגופו, אז רגליים זה גם נקרא טלטול בגופו. החזוניש לשיטתו, אבל אם אנחנו מסבירים את עצם הדין של טלטול בגופו, אז בלאו הכי אי אפשר להסביר כמו החזוניש. לכן להלכה מותר, כפי שאמרתי, המשנה ברורה כותב בכמה מקומות להקל. הוא כותב בסימן רייס המחבר, על אדם שמצא מציאה בשבת, שמותר לדחוף את זה עם הרגל. וגם בסימן ש"ח הוא כותב בסעיף קטן י"ג כמדומני, הוא כותב שאם כדי שהמוקצה לא יבוא לידי הפסד, זאת אומרת שיש צורך בדבר, אז הוא יכול לגרור אותו. אחד האברכים הקשה לי יש משנה ברורה בסימן ש"ב, שם כתוב ככה, אם יש לאדם אה, בוץ בנעליים, האם מותר לו לגרד את הבוץ הזה? ויש איזה מקומות, פעם היה, היום כבר כמעט לא ראיתי דבר כזה, מין ברזל כזה, מיוחד, שמים בכניסה לבית הכנסת, היום יש מרוצף הכל, יש אספלט, יש כבישים, אבל פעם היה בוץ. כשאני הייתי ילד רוב החובות היה בוץ. אז זה היה בכל בית כנסת מין ברזל כזה שאנשים ינקו את הנעליים שלהם. אז יש דיון ארוך בפוסקים אם מותר או אסור, יש. באופן כללי זה מותר. אבל באה משנה ברורה שמה ואומר שאם יש אבן, אתה רוצה לנקות את הנעל שלך, לגרד את הנעל שלך באבן הזאת כדי להוציא את הבוץ. אומר המשנה ברורה שזה מותר. אבל בתנאי שלא תנענע את האבן. מה הבעיה שתנענע את האבן? זה טלטול בגופו. אז לכאורה משנה ברורה, מצד אחד הוא מתיר לדחוף את המוקצה ברגל, פה אתה רואה שאפילו שאתה רוצה לצורך דבר המותר, הוא אוסר עליך, אתה רוצה לנקות את הבוץ, והוא אומר שאסור לך לנענע את האבן. למה? אבל לפי מה שאומר הרב אוירבך, זה מובן. זה לא רק הרב אוירבך, זה הרבה פוסקים יש שסוברים, שאם זה, כמו שהוא אמר על סנדל, סנדל, איך מטלטלים סנדל? ברגל. אם זה דרכו בכך לטלטל אותו ברגל, אז זה אסור. אז פה לנקות את הבוץ באבן זה דרכו בכך. זה מיועד, זה, זה עשוי לעשות את זה בצורה כזאת. אז זה דבר שדרכו בכך, לכן המשנה הברורה החמיר בזה. יש בספר שאלות ותשובות אז נדברו. ככה הוא מסביר באמת את דברי המשנה הברורה, ממילא דברי המשנה הברורה לא סותרים בכלל. אז זאת אומרת, טלטול ברגל כשדרכו בכך, לפי זה יוצא דבר מעניין. כדור, אתם יודעים, דיברתי איתכם לפני כמה חודשים שכדור הוא לא מוקצה. כדור שלנו הוא לא מוקצה. מה שמרן כתב שאסור לשחק בכדור בשבת, מרן לא התכוון על הכדורים שיש בימינו. הכדור שלנו הוא דינו כדין כל הצעצועים, אז מצד אחד אסור לשחק בכדור בשבת. אסור בהחלט לשחק. לא רק בחוץ שיש השבויי גומות ויש תלישה, ו... לא. אפילו בתוך הבית אסור לשחק בכדור בשבת. אבל לילדים קטנים, מותר או לנשים מותר כי הם לא חייבים אין להם את העניין של ביטול תורה והנושא הזה של קדושת השבת לגבי הפרטים האלו לכן להם זה מותר אותו דבר כל המשחקים כל הצעצועים כשילד משחק בצעצועים לאיש מבוגר אסור לשחק בצעצועים לא בשבת ולא בחול אבל בשבת עוד יותר אסור אסור כתוב במדרש שהייתה עיר גדולה שחרבה בזמן חורבן ביתר שבגלל שהיו משחקים בה בכדור יש גרסה שמה בשבת. כן? אז משחקי כדור אסורים אבל הכדור הוא לא מוקצה אם אנחנו אומרים שלילדים קטנים מותר אז ממילא מוקצה שהוא לחלק מבני האדם הוא לא מוקצה אז הוא כבר לא מוקצה תרומה אסור לי לאכול אותה, לכהנים מותר, אז היא כבר לא מוקצה. אוכל ביום כיפור, אסור לי לאכול, אבל ילדים קטנים מותר, אז זה לא מוקצה. כן, מצה בערב פסח, שחל בשבת. אסור לי לאכול אותה, אבל לילדים קטנים מותר, אם זה לא מצת מצווה של הלילה, מצה רגילה, לילדים קטנים מותר שלא מבינים מה זה פסח, אז ממילא זה לא מוקצה, וכן הלאה. מוקצה צריך להיות מוקצה לכל. אז ממילא כדור הוא לא נחשב למוקצה. יש אבל פוסקים שלא מסכימים איתי וסוברים שזה מוקצה. לאלה שסוברים שהכדור מוקצה, יהיה אסור גם לבעוט בו ברגל. זה לא טלטול בגופו. למה? כי דרכו בכך, דרכו בכך. בא מישהו ואמר לי, יש כדורים שמשתמשים בהם רק ברגל ויש כאלה שמשתמשים רק בידיים. כדורגל וכדורסל, אמרתי לו שאני אף פעם לא שמעתי שיש הבדל בצורה של הכדור, ב... לא יודע. וגם אם כן, אני בין כה וכה מתיר בין זה בין זה. אבל זה תלוי, אם דרך לבעוט בו אז אסור, אם לא דרך לבעוט, אלה שאוסרים. אם לא דרך לבעוט בו אז ממילא זה טלטול בגופו. אבל אבנים למשל, אבן אתה לא יכול להגיד שדרכו בכך, אנחנו לא בועטים באבנים, סתם. אז אם יש לי אבן, קצת מפריע לי, אני דוחה, יש לי צורך מסוים, שהיא לא תהיה בדרך, אני רוצה לדחוף אותה עם הרגל, אם זה בבית, בוודאי, אם זה במקום שיש עירוב, גם כן, אז זה נקרא טלטול בגופו, וזה יהיה מותר. רק דבר שדרכו בכך, שזה דרך טלטולו, יהיה אסור. בעל התניא מתיר אפילו אם דרכו בכך. הוא לא מחלק את החילוק הזה, הוא לא סובר כך. לא יודע מה הוא יענה בקשר לסנדל, אבל הוא מתיר. מה הראייה שהוא מתיר? יש ככה, יש דין, הרמ"א כותב, אם אדם שכח, היה לו בכיס שלו כסף, ונכנסה השבת, ופתאום הוא שם לב שיש לו כסף בכיס, אנשים, כשקורה להם דבר כזה, הם נכנסים לפאניקה, ישר מנערים את זה, וזה נופל על הרצפה, ואחר כך נאבד לו, והוא מצטער. לא. הוא יכול... ללכת לאיזה חדר ולרוקן שם את הכיס. אני אקרא לכם, אם אתם רוצים, זה בסימן רס"ו. כן. טוב, בסדר. פשוט אפשר לטלטל. למה? מה הסיבה? רוב האחרונים לומדים את דברי הרמה כך. אומרים שהרמה מתכוון, יש לנו דין בכלים. כלי שמלאכתו לאיסור. יש לי כלי שמלאכתו לאיסור, מונח על הכיסא. אני רוצה לשבת על הכיסא. מותר לי לקחת את הכלי הזה, להוציא אותו משם. עד לאיפה מותר לי לטלטל אותו? עד למקום שאני ארצה. זאת אומרת, מותר לי לקחת את זה, כל עוד זה בידיים שלי, עד הארון. עד שאני אכניס אותו לתוך הארון, עד למקום שאני ארצה. כן? או פטיש, היה מונח פטיש על הכיסא, או עט. עט הוא כלי שמלאכתו לאיסור. טלפון סלולרי, כבוי, אם הוא דלוק, היום יש, תלוי איזה טלפונים. אם זה כשר, אז אין, אין הבדל, כבוי או דלוק. אבל אם זה טלפון יותר משוכלל, אז חוץ מזה שהוא בעייתי מאוד מבחינת ההלכה, יש גם בעיה בטלטול שלו, שכל מגיעה גורמת להפעלת זרם חשמלי. אבל הוא נמצא על הכיסא, ואני רוצה לשבת על הכיסא, מותר לי לקחת אותו, הוא לא נקרא, אמרתי את זה כמה פעמים. זה לא מוקצה מחמת חסרון כיס, זה כלי שמלאכתו לאיסור, כמו כל, כל הכלים החשמליים, הם כלי שמלאכתו לאיסור. אז אני רוצה להוציא אותו, כי אני רוצה לשבת על הכיסא, אז מותר לי לקחת אותו עד למקום שאני ארצה. עכשיו, דנים הפוסקים, מה היסוד פה? כיוון שזה בא לידי בהיתר. אם למשל לקחתי את הסיר, ואני הולך לשים אותו בארון, ואני צריך לפתוח את הארון, הנחתי את הסיר ופתחתי את הארון, אני כבר לא יכול להכניס אותו לארון, למה? הנחתי אותו מהיד, ההיתר הוא כל עוד הוא נמצא בידי, עכשיו מה יהיה הדין במוקצה גמור שבא לידי בהיתר, מוקצה גמור, דבר שהוא מוקצה לא, אבל בא לידי בהיתר יש מלא דוגמאות לזה. הדוגמה הכי פשוטה אני אתן לכם, אכלתי אפרסק. גמרתי לאכול אותו, הגרעין ביד שלי. אם זה מישמיש, -מיש, אז זה כבר שאלה אחרת, בגלל שהילדים משחקים בגרעינים. אז שאלה אם זה בכלל נקרא מוקצה, זה לא היה ראוי קודם, זה כבר שאלה אחרת. אבל להלכה גם בזה מותר. אבל נגיד אפרסק, הילדים לא משחקים, הגרעין של אפרסק זה לא ראוי למאכל בעלי חיים, שום בעל חי לא יאכל את זה, הוא ישבור את השיניים אם הוא מנסה לאכול את זה, אז מה, זה לא, הם לא אוהבים את זה, אז מה התפקיד של האפרסק הזה, הגרעין שלו, לשים אותו בזבל, אני לקחתי, הוצאתי את האפרסק, שמתי או בעוד דרך הפה פלטתי, או שזה ביד שלי, האם אני צריך מיד להניח אותו? אז כאן זה בא לידי בהיתר להלכה עד למקום שאני ארצה. כך זה מחלוקת האחרונים. האבן העוזר, המגן אברהם, רוב הפוסקים סוברים שגם מוקצה גמור שבא לידי בהיתר, אני יכול לטלטל אותו עד מקום שאני ארצה. וזה מה שמסבירים האחרונים ברמה. הרמה כותב שאם שכחתי מוקצה בכיס ביום שישי ונזכרתי בלילה אז המוקצה הזה ממתי הוא מונח בכיס שלי? מיום שישי. ביום שישי מותר לי שיהיה לי כסף בכיס. אז זה בא לידי בהיתר. עכשיו נכנסה השבת, מותר לי לטלטל עד ללכת לארון, לצד ושמה לנער את זה, לשים את זה שם. כן? לא צריך מיד מיד ככה להוציא את זה. אדם שכח, יש לו פלאפון בכיס, ופתאום הוא ליל שבת, אוי ואבוי, יש לו פלאפון בכיס. לא צריך מיד ככה לעשות, ילך. לאיזה מקום, יצניע אותו שם, כן? או המפתח של המכונית שלו, מפתח שהוא חשמלי. אז גם כן, יכול ללכת, לשים אותו עד מקום שירצה. עכשיו, לפי זה אנחנו מבינים את הרמה, למה אם אדם שכח מוקצה בכיס, מותר לו עד למקום שירצה. בא בעל התניא ומוסיף עוד סברה למה זה מותר. הוא אומר, טלטול בכיס. זה לא טלטול בידיים, זה טלטול בגופו. וטלטול בגופו מותר לגמרי, ככה הוא אומר. לפי מה שאמרתי לכם, הרי אפשר לחלק. הרי דרך הכיס להניח בתוכו מטבעות או כסף או שטרות. אז זה טלטול בגופו שדרך טלטולו בכך. הדרך לטלטל זה בכיס. ואנחנו רואים שהבעל התניא מקל. מצד שני הפוך מדברי כל האחרונים שפרשו שהסיבה היחידה שזה מותר בגלל שזה בא לידו בהיתר אנחנו רואים שהם לא רצו להשתמש בנימוק שזה נקרא טלטול בגופו. איך שלא יהיה איזה מחלוקת רוב הפוסקים סוברים שטלטול בגופו בדבר שדרך טלטולו בכך יהיה אסור. זה לא מצוי כל כך הנושא הזה אבל צריך לבדוק אם באמת דרך טלטולו בכך יהיה אסור עכשיו, מזה אנחנו יכולים ללמוד עוד דבר. יש בן אדם, יש לו בגד, ועל הבגד פתאום יש נוצה. עכשיו, הנוצה היא מוקצה גמור. הוא יכול לעשות ככה, אז מה זה יהיה? זה טלטול מן הצד. נכון? אבל יש דרך הרבה יותר פשוטה, הוא עושה פוף, ככה, הוא נופח. וזה יעוף. או חוט, יש חוט. צריך לשים לב, בחוטים, אם זה בגד חדש, לפעמים זה חוטים של התפירה שנשארו. חוטים של התפירה, שהחייט השאיר אותם, זה צריך לשים לב, לפנות אותם לפני שבת. למה? כי זה יכול להיות מכה בפטיש. כי ככה זה הסיום של עשיית הבגד, שהחוטים שנשארו, שמוציאים אותם. אז זה מכה בפטיש. אבל אם יש חוט סתם, יש חוט על הבגד, יש לו איזה לכלוך קטן, עושה משהו קטן, הוא עושה ככה נופח בפה שלו, וזה עף. עכשיו, כתוב בפירוש במעריל שזה מותר, כך פוסק הרמה וכך פוסק מרן. אני לא יודע למה הרמה כתב על זה הגאה, בתחילת סימן ש"ח הרמה כתב, כי מרן כתב את זה גם כן בעצמו, בשולחן העור בסוף הסימן, בפירוש. שטלטול על ידי נפיחה מותר. למה טלטול על ידי נפיחה מותר? למה? רוב ההונים מסבירים בגלל שזה נקרא טלטול בגופו. הפוך, הם טוענים שזה יותר קל, יש כאלה שטוענים שזה יותר קל מטלטול בגופו. עכשיו, מכאן לכאורה, אם נגיד שזה כמו טלטול בגופו, ובגלל זה מותר, שזה הפשט במעריל, אז יהיה קושייה על החזוניש. שאנחנו רואים שטלטול בגופו מותר. זה לא פעולת שכיבה כמו שהוא הסביר. זה יסתר את הפירוש שלו. אבל אם נגיד שטלטול על ידי נפיחה זה יותר קל אפילו מטלטול בגופו, אז זה לא יהיה קושייה על החזוניש. אבל זה כמו שאמרתי, באחרונים חלק מסבירים שזה כמו טלטול בגופו, חלק מסבירים שזה אפילו יותר קל מטלטול בגופו. בכל מצב, טלטול על ידי נפיחה יהיה מותר. כן, אז אם נסכם את מה שלמדנו היום. טלטול מן הצד, בידיים, לצורך דבר המותר, להשתמש בדבר המותר, יהיה מותר, לצורך דבר האסור, יהיה אסור. אפילו כשאני רוצה להשתמש בו, שימוש המותר, כמו שאמרתי, דוגמה, הוא רוצה לשכב על הקש, אבל הוא דוחף אותו באמצעות איזה משהו בידיים, אז יהיה אסור בידיים, רק בגופו, גם לשימוש יהיה מותר. גם לשימוש במוקצה, טלטול בגופו מותר. אז ובכן, יש הבדל גדול בין טלטול מן הצד, בין טלטול בגוף. טלטול בגוף זה במרפק, בגב, בבטן, ברגליים, בברכיים. כל איברי הגוף חוץ מהידיים או בראש כמו שאמרתי כל הדברים הללו יהיה מותר לטלטל מוקצה לכל צורך שהוא אפילו בלי צער בעלי חיים בלי סיבה נוספת טלטול מוקצה לכל צורך שהוא בגופו יהיה מותר אבל אם זה דרך טלטולו בכך יהיה אסור זה יסוד חשוב מאוד לדעת בהלכות מוקצה וזה כולה גדולה כשאדם לפעמים נתקלים בדברים כאלו שיש מוקצה וזה מפריע ולא יודעים מה לעשות, יש לפעמים אנשים לא יודעים מה ההלכה פה ושם, אז תמיד עם הרגל לדחוף זה יותר קל וזה מותר, טלטול בגופו מותר. רבי חנניה בן הקשר אומר